התבקשתי על ידי אבנר לחזור להיסטוריה, אני אעשה את זה בקצרה. בני ישראל של תקופת המקרא, בני ישראל של ממלכת ישראל, ממלכת יהודה, זאת התגבשות לא אתנית אלא חברתית של הכנענים. זאת אומרת, זאת מוטציה שהתרחשה תקופה מסוימת, ככה מקובל היום במחקר, של כנענים שהפכו לבני ישראל. ואחר כך יש לנו שתי ממלכות, ממלכת ישראל מפוארת, יוקרתית, גדולה, עשירה, גם תרבותית, וממלכה יותר צנועה, ובדרך ממלכת יהודה, בדרך כלל וסלית של ממלכת ישראל, וכך אנחנו בעצם יורשים של שתי הישויות האלה. באיזשהו שלב, ממלכת יהודה החלשה יחסית, עבר בה תהליך של ישראליזציה. זאת אומרת, יהודה אימצה לעצמה בצורה הדרגתית, לא לאורך כל הדרך, את השם ישראל, ולא במקרה, בגלל היוקרה של ממלכת ישראל לעומת ממלכת יהודה. לא במקרה גם, ב-48, מגילת העצמאות, אני לא חסיד גדול של מגילת העצמאות, זה היה טוב, אולי לזמנו היום התקדמנו, העולם השתנה, וגם הצרכים שלנו השתנו, לא במקרה בן גוריון וקברניטי המדינה בזמנו, יכלו לבחור את השם יהודה למדינה הזאת. לא, הם ידעו, ובכוונה, הם העדיפו בצורה חכמה יותר, לקרוא למדינה הזאת ישראל ולא יהודה. ואז יש לנו באמת היום את אותה דיכוטומיה שהולכת ומתחזקת, אבל רק בהנהגה, בפוליטיקה. את האנטגוניזם הזה בין ישראליות מצד אחד לבין יהדות מצד שני. למה אני אומר רק בהנהגה? כאשר אנחנו בודקים מה קורה בקהל הישראלי, על פי הנתונים של השנתון הסטטיסטי, מתברר שלאורך כל התקופה מ-48 והלאה, תמיד הגרף של הישראליות עלה באופן משמעותי ביותר על הגרף היהודי. היום זה התמתן קצת, אבל עדיין יש התקדמות יותר של תחושה של ישראליות לעומת תחושה של יהדות. אבל אני רוצה כאן להיכנס למשהו שהוא לאו דווקא בתחום ההיסטורי, ולומר היום העולם כולו, גם המתקדם יותר וגם המתקדם פחות, מבוסס, אם נרצה או לא נרצה, על מדינות ועל אזרחים. זאת המציאות. זה קיים בצורה ברורה ומוקדמת יותר בעולם המפותח יותר, אבל גם העולם הפחות מפותח, מזרח אירופה ומדינות ערב ודרום אמריקה, גם כן מאמצים, אימצו את המודל הזה לטוב ולרע. זאת אומרת, העולם מחולק היום למדינות ולאזרחים. זה לא אומר שיש בכל מדינה זהויות פרטיות, זהויות משפחתיות, זהויות עדתיות, קהילתיות, אישיות, שכל אחד יכול לאמץ לעצמו. אבל המכנה המשותף הבכיר והחשוב ביותר כדי לאפשר לאנשים לחיות ביחד ולשתף פעולה ולהצליח, ולא להרוג אחד את השני, כמו שזה קורה במקומות מאוד ספציפיים, אפילו עד היום, זה המבנה האזרחי של מדינות. אם אנחנו, מדינת ישראל היום, לא תאמץ כבסיס את האזרחות של במדינה, ולא משהו אחר שקשור או לדת, או למוצא אתני וירטואלי, אף אחד לא יכול היום להגיד מה מוצאו מבחינה גנטית, כל תושבי מדינת ישראל לא יכולים לטעון על איזה שהוא מכנה משותף גנטי של כל האנשים שיושבים כאן. הדבר המאחד אותנו זה הבסיס של האזרחות. ואם אנחנו נתעלם
ממנו וננסה לחפש זהויות מפרידות שגורמות לאנשים לרצוח ולהרוג אחד את השני, אנחנו ניכשל. תודה רבה. תודה רבה לדוברים, תודה רבה לכולם שהגיעו. אני אולי אגיד כמה מילים לקראת הסוף כדי לסכם את הכנס הזה, אבל הייתי רוצה להתחיל בשאלה, היא שאלה מאוד כללית, איך בונים מדינה? האם יש מתכון לבניית מדינה? האם יש כללים? האם יש פרוצדורה לבנייה של מדינה? מסתבר שפילוסופים מהעבר המאוד רחוק חשבו על השאלה הזו. אריסטו למשל בפוליטיקה אמר, כשאנחנו עוברים ממצב טבעי למצב מדיני, אנחנו חייבים אמנה חברתית. המשיכו אחריו הובס בלוויתן, שמציין בדיוק את העניין הזה, אמנה חברתית כבסיס למעבר וכבסיס לבנייתה של מדינה. וכמובן ג'ון לוק, שהופך את הסיפור הזה להרבה יותר משמעותי, כי מג'ון לוק ואילך אנשים הפכו את האמנה החברתית לסוג של חוקה, מה שכמובן לא קיים במדינת ישראל עדיין. השאלה הגדולה היא, האם בישראל התבצע מעבר כזה? האם עברנו ממצב טבעי למצב מדיני עם אמנה חברתית? יהיו רבים שיטענו שאומנם היה מעבר כזה, והוא התנהל בדיוק ב-15 במאי 1948, כשדוד בן גוריון כינס את אספת העם, והקריא את הצהרת העצמאות, הכרזת העצמאות, שבעיני אותם אנשים היא כמובן גם אמנה חברתית וגם הבסיס לכתיבת חוקה ולכל חקיקה של חוקי יסוד באופן כללי. ועל הקביעה הזו אני ארצה לקרוא תיגר, האם ה-15 במאי באמת זה הרגע שבו אנחנו עוברים ממצב טבעי למצב מדיני, והאם הכרזת העצמאות היא באמת הבסיס לאמנה חברתית ולחוקה. כיוון שב-15 במאי הכרזת העצמאות התייחסה ל-600 אלף איש שחיו פה, שהיו בני הדור של היישוב הישן, שפרופסור אגסי הוא צאצא שלהם, היו כמובן בני היישוב החדש הציוני, אבל 600 אלף איש שהקריאו את הכרזת העצמאות בהתייחס לאותו frame of reference, לאותה מסגרת ייחוס של אותה תרבות, אותה קבוצה, אותה היסטוריה, אותה מוטיבציה, אותם רעיונות אידיאולוגיים לאומיים שהיו רלוונטיים לאותם אנשים מסוימים. אבל ניצולי שואה מגיעים אחרי זה. מה שמפתיע הוא, וזה בדיוק מה שאני הולך לציין, שישראל תוך שנה וחצי משנה את פניה מקצה לקצה. זה ודאי לא ישראל של ה-15 למאי, אנחנו מגלים בפברואר, מרץ 49, אחרי הסכם רודוס, שהגבולות הם לא הגבולות שנקבעו, ולתוך הגבולות האלה באופן מפתיע נקלעו תושבים ערבים שרגע לפני זה התנגדו להקמתה של מדינת ישראל, והם עכשיו אזרחים באותה מדינה, והפלא ופלא באותו עשור ראשוני, אולי אפילו בשנתיים שלוש ראשונות, מגיע גל הגירה מסיבי, בעיקר של יהודים מארצות האסלאם וגם כמובן של ניצולי שואה. ישראל בסוף שנות ה-50 משלשת את מספרה, זו איננה ישראל של ה-15 במאי. אז תשאלו את האנשים שהגיעו אחרי זה, למשל את הערבים, האם זו אמנה חברתית? האם הסכמתם להיכנס לישות מדינית לפי הכללים האלה? תשאלו את המאגרים המזרחים שהגיעו אחרי זה, האם הסכמתם להיכנס לכללים האלה? אתם תקבלו תשובות מאוד מפתיעות. אני חושב שזהו השבר הגדול של החברה הישראלית, והשבר הזה יצר אנומליה פשוט לא נורמלית, שקיימת רק במדינה הזו. הטרגדיה הגדולה של המקום הזה מבחינה פוליטית, היא שהיהודים אין להם לא היסטוריה, לא מסורת פוליטית, למען האמת אין להם שמץ של מושג מה זה להיות ריבונים. והערבים, שאין להם היסטוריה ואין להם מסורת פוליטית, אין להם אפילו שמץ של מושג מה זה להיות מיעוט. ובתוך המצב הפוליטי הזה אנחנו מוצאים כל קבוצה, כפי שמפקדי לשעבר אגב עמל ציין, כל קבוצה מנסה למשוך את ההגדרה הזהותית של המדינה לכיוון שלה. השאלה שלי היא מאוד פשוטה, האם אנחנו יכולים לחזור למרץ 49, לא למאי 48, דווקא למרץ 49, האם אפשר לחזור לאיזשהו מצב טבעי נכון וטבעי ואורגני
לאוכלוסייה הישראלית, שבו נוכל לקבוע מחדש אמנה חברתית והסכמה להיכנס לאישות פוליטית שייתכן והיא תהיה גם הבסיס לחוקה. אני חושב שזה אפשרי, כמובן לא במסגרת איזושהי חזרה בזמן, אלא במסגרת מסלול לבניית אומה ישראלית חדשה, והמסלול צריך לעבור דרך הנדבכים הבאים. הנדבך הראשון הוא נדבך היסטורי. הישראלים כולם צריכים להיות עם תודעה היסטורית שב-1948 התחלנו את המהלך של להקים מדינה. אנחנו בעיצומו של המהלך, הדברים האלה לוקחים את המקום הזה למקומות מאוד מוזרים, אבל כדי לסיים את המהלך אנחנו חייבים לבצע מהפכה מבנית, וזהו הנדבך השני. ממה מורכבת המהפכה המבנית? אחד, לקבע את הגבולות. עלינו לדעת מהו גופה של המדינה. כן, איכן היא מתחילה, איכן היא מסתיימת. עלינו לוודא שלא יתקיימו חלילה יותר כפל משטרים, כפל משטרי חוקים. כל מי שנמצא בתוך הקבוצה הזו חייב להיות אזרח ישראלי. הגבול יכול לעבוד בירדן, אבל כולם אזרחים שווים. הגבול יכול לעבור ב-67, אבל כולם אזרחים שווים. התנאי השני הוא מעבר לבחירות אזוריות שאני מתעקש עליהם הרבה מאוד שנים, וזה לא עניין טכני, זוהי הנקודה הארכימדית. בגלל שיטת הבחירות היחסית ובגלל הפיצול של החברה הישראלית לזהויות אתניות, אני קורא להן זהויות מטאפיזיות, אתניות, לאומיות, דתיות, המפה הפוליטית המפלגתית עצמה משקפת את הפילוגים האלה, והיא למען האמת מעודדת יותר ויותר פילוגים שבסופו של דבר יפרקו את הפרלמנט שלנו לשבטים שבטים. ברור לכולנו שכבר אין סיפור אחד משותף גדול לכולנו, וכל אחד לקח את הסיפור לכיוונו. מה שבחירות אזוריות יעשו, הם יכפו עלינו להתערבב. הם יכפו על מזרחים, אשכנזים, דתיים, חילוניים, ערבים, יהודים, שיהיו באותו מחוז, לבחור נציג משלהם, שהבחירה בו תהיה בעיקר על בסיס של אינטרסים אזרחיים ומקומיים. כתוצאה מכך נצליח להוליד סוף סוף זהויות חדשות, שיהיו זהויות מקומיות, אזרחיות, ובזכות התשתית החדשה של ההנהגה הזו, אני חושב שתיווצר הזדמנות פז, היסטורית, סוף סוף לכתוב חוקה לישראל. אבל אחרי שעשינו את כל הדברים האלה, אנחנו חייבים להבין שהמהלכים בסופו של דבר יולידו כתוצאה מהתהליך ההיסטורי בהכרח לאום חדש. וללאום הזה יקראו לאום ישראלי, ובלאום הזה יהיו חברים כל האזרחים, וכל מי שיהיה שותף ללאום ותהיה לו אזרחות, ירגיש שהמדינה היא שלו והיא באחריותו, ואנחנו נהיה כולנו ריבונים ונהיה כולנו מיעוט, ונרגיש נוח אחד עם השני. תודה.